אנחנו בעצם מדברים על עידן חדש בחקלאות. אם במשך 20,000 שנה החקלאות הייתה, התפקיד שלה היה לתת לנו ביטחון של מזון, אנחנו עכשיו מדברים על הרחבת האופקים של החקלאות, כך שתאפשר לנו ביטחון של אנרגיה, ביטחון של תעשייה כבדה, ביטחון של כימיקלים. מה המשמעות? המשמעות שהחקלאות תוכל לייצר לנו. חדשנות בפרויקט שלנו היא עצם הרעיון להשתמש בנקודה כזאת ולחפש נקודה כזאת בתוך הפאנל, הננו פאנל הסולארי שנמצא בתוך צמחים. זה משהו שאנשים אחרים לא ניסו לעשות לפנינו, ואנחנו גם ניסינו וגם הצלחנו.